10 ביולי 1941 רשום בספר ההיסטוריה של יחסי ישראל ופולין כאחד הימים הנוראים ביותר. ב-10 ביולי 1941 ידוובנה, עיירה מאוד קטנה בצפון פולין, לא רחוק מלומז'ה, לא רחוק מביאליסטוק. באים פולנים ואומרים ליהודים, בואו תתחבו באסם, עוד מעט הגרמנים באים, נסתיר אתכם מהם ותנו לגרמנים לעבור וככה תנצלו. היהודים מאמינים, מי שאומר להם לעשות את זה זה הקבאי. הקבאי הוא בעל משרה בחירה בעיר. היהודים מאמינים ונכנסים לאסם, והפולנים מציתים את האסם ומאות יהודים נרצחים בדוובנה, בסיפור שלא סופר הרבה שנים. הסיפור הזה התגלה רק לפני כמה עשרות שנים על ידי חוקר פולני בשם יאן תומאש גרוס, שהוציא את הספר שכנים, כשהוא בעצם מראיין את כל השכנים בדוובנה ומלקט מהם את הסיפורים איך היהודים נרצחו. היום הזה הוא יום שאנחנו זוכרים שהיו כאלה שלא הצילו יהודים אלא אף גרמו למותם, והיום הזה זכור לדיראון עולם. בפולין מנסים להפוך את היום הזה ליום אחר, ליום שבעצם היהודים המציאו סיפורים. ותעקבו ברשת אחרי חוקרת בשם אווה קורק. אווה קורק מנסה בעצם לטעון שמי שרצח את אותם יהודים היו גרמנים, ולטענתה היא אומרת שמקום הקבורה שאנחנו יודעים, הקבר אחים, זה עם אותה אנדרטה עם שארית הדלת של האסם, בחפירות שנערכו שם נמצאו תרמילים, ותרמילים היו רק לגרמנים ולא לפולנים, ולכן בעצם מי שרצח את אותם יהודים היו הגרמנים. אני רוצה לספר לכם סיפור אישי. לפני כמה שנים פונה אליי יהודי מברוקלין ומבקש ממני שאני אחקור סיפור שקרה בויזנה, שזה לא רחוק מדוובנה, ולטענתו יש בונקר שבו התחבו יהודים והגיעו גרמנים וזרקו רימונים לתוך הבונקר, והבונקר התפוצץ על היהודים. לטענתו הבונקר עדיין קיים, אמנם זו קרקע חקלאית היום, אבל הבונקר עדיין שם, וכל מה שהוא רוצה זה לבנות שם אנדרטה לזכרם. אני קצת מתקשה להאמין לסיפור, אבל אני מקבל את העבודה, ואני אומר לו, תדע לך, שלא משנה מה אני מוצא, אני מספר את האמת. אני גם מוודא עם פרופסור יאן תומאש גרוס, ואני מספר לו את הסיפור הזה, שמישהו ביקש ממני לבדוק, ואז הוא אומר, מאיר, אתה לא תמצא שם כלום, זה סיפורי מעשיות. אנחנו מגיעים לשם עם הרדאר, ואנחנו עושים שם בדיקות מסוימות, כדי לוודא שאכן אם יש בונקר או לא, ואנחנו מגלים שלא רק שאין בונקר, אלא הקרקע היא מאוד עשירה במים, מכיוון שיש זרמים תת-קרקעיים של נערות תת-קרקעיים מתחת לאדמה, ומעיינות שופעים במים, ולא יכול להיות שיש שם בונקר, כי בונקר אי אפשר לבנות במקום שיש מים. אבל תוך כדי שאנחנו שם, מגיע איזשהו פולני, ובידו איזושהי קופסת פח עם תרמילים, והוא אומר שאלה התרמילים שהוא מצא שם, במקום הזה, בויזנה. ואני ככה מתשאל אותו, ואני מנסה להוציא ממנו את המידע, ובעצם כל התמונה מתבהרת. בויזנה יש איזשהו ארגון, שמטרתו בעצם לספר על הגבורה ההירואית שהייתה בויזנה. יש שם באמת קרב הירואי שבו פלוגה מאוד קטנה של פולנים הצליחה להחזיק זמן לא קטן, זמן רב, מול הכובש הגרמני. אבל, ושם באמת יש אנדרטת הנצחה לאותם חיילים גיבורים, אבל הם רוצים לטעון שהסיפור של הבונקר קרה ב-9 ביולי 1941, ולכן אם גרמנים היו בויזנה ב-9 ביולי, אז מן הסתם היו גם גרמנים בדוובנה ב-10 ביולי, שזה יום אחרי, וזה מרחק של 2 דקות נסיעה. כמובן שאנחנו לא קונים את הסיפור הזה, וכמובן שמדובר פה בעוד ניסיון לספר סיפור שהוא לא נכון. לצערי הרב הם ניסו איזושהי שיטה
פחות ידידותית, הם ניסו בעורמה לקבל איזושהי גושפנקה, שאני אספר שבאמת מצאתי בונקר, ובאמת הבונקר הזה, הגרמנים רצחו את היהודים, אבל לא נפלתי בפיתוי, ולכן הסיפור הזה לא סופר גם עד היום, וגם כמובן שלא סיפרנו אותו בונקר שלא היה. ובאמת יש פולין מאוד חצויה בסיפור הזה. יש כאלה שלוקחים את האחריות של ידוונה ובאמת מביאים צער, כמו שאנחנו מכירים את אותם אנשים שמביאים צער על מה שקרה בקיאלצה, בטבח בקיאלצה ב-1946. ויש כאלה שאומרים, מעשייה יהודית, מנסים להטיל עלינו שקרים, אנחנו הקורבנות ולא הם הקורבנות, ובכלל היהודים הלכו מרצונה, וכן הלאה וכן הלאה. Równolegle z kampanią w mediach trwały prace uczonych nad wyjaśnieniem, co stało się w Jedwabnem naprawdę. Na zlecenie Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa archeolodzy z Uniwersytetu w Toruniu przeprowadzili badania grobów pomordowanych. Badania historyków, śledztwo realizowane przez Instytut Pamięci Narodowej wykazały, że książka Sąsiedzi Jana Tomasza Grossa zawiera nieścisłości i zwykłe kłamstwa. W każdym razie zawiera błędy we wszystkich zasadniczych stwierdzeniach. Zginęło nie 1600, a około 350 Żydów. W zbrodni istotnie wzięła udział pewna grupa Polaków. Ich liczbę określa się od 25 do 40. Nie ustalono jeszcze, czy pod przymusem, czy dobrowolnie. Ich rola nie jest ostatecznie wyjaśniona. Ale nie było z pewnością tak, że tłum Polaków napadł na swoich sąsiadów Żydów. Nie było też tak, że Polacy zbezcześcili i obrabowali zamordowanych. Przy prochach znaleziono setki złotych monet i klejnotów. Gdy kolejno odkrywane warstwy grobów odsłaniały dowody wskazujące, że część zamordowanych zginęła od postrzałów, co wskazywało na to, że wykonawcami mordu byli Niemcy, ekshumację przerwano. Stało się tak na żądanie organizacji żydowskich, bowiem ich religia zabrania ekshumacji. Więc co się stało w Jedwabnem 10 lipca 1941 roku? אני רוצה להפנות אתכם לשני סרטים שאני מציע לראות, אחד מוכר יותר ואחד מוכר פחות, אבל שניהם מטלטלים ובאמת מסבירים את הטבח ביד-ואבנה. האחד הוא שני הסמים של חיים אכט, אותו עיתונאי ידוע וממנהלי רדיו צפון, נדמה לי רדיו צפון קוראים לזה. והשני זה אחרי הקציר, Aftermath, זה סרט פולני, שממחיש מה קרה בידוונה אחרי שרצחו את היהודים, אבל זה סיפור שהוא קצת דמיוני וקצת אמיתי על עיירה אחרת עם סיפור מאוד דומה. הסרט השני מאוד קשה לצפייה, אבל הוא מאוד מטלטל, אבל הוא מאוד נותן תמונה על הנושא הזה של דם היהודים היה מותר, כל אחד היה יכול לרצוח כאוות נפשו, אפילו הגרמנים לא הגיעו כדי לרצוח, גם פולנים עשו את זה. וזה סרט קשה לצפייה ואני מזהיר מראש, אבל אני באמת ממליץ שכדאי לצפות בו. וכאן אני רוצה להפנות אתכם לטוויטר, לפעילה בשם ינינה, ותראו מה היא כותבת על ידוונה, על העשירי ביולי. תבינו לבד. הפרופיל הזה בטוויטר הוא לא פרופיל שבן אדם פרטי, זה לא פרופיל תמים, זה פרופיל שפועל מטעם מישהו. לא יכול להיות שהתגובות שם מתקבלות 24/7 במינון גבוה מאוד ובאנגלית שוטפת. כמובן שזה פרופיל לא פרטי, אלא מישהו עומד מאחורי הפרופיל הזה. לטענתם, הייתה שם איזושהי חפירה, וברגע שהגיעו לגופות, אז החפירה הפסיקה כי היהודים לא התירו, ולכן לא הצליחו לגלות מי באמת רצח את היהודים של ידוונה. הם מנסים לבנות קונספירציות שונות ומשונות רק כדי להתנער מאחריות, שאכן מדובר בטבח שפולנים רצחו יהודים, את השכנים שלהם למעשה. זהו, ידוונה, קטם מאוד גדול על ההיסטוריה של העם היהודי בפולין, קטם מאוד גדול בהיסטוריה של פולין במלחמת העולם השנייה,
אבל זה דבר שצריך לאמר כדי שילמדו אותו בדורות הבאים. תודה רבה.